אז צריכים אנשים להבין שהרמזים האלה שמקבלים בצפון, כדי שעם ישראל ישוב לאבינו שבשמיים, בורא עולם יציק להם כל פעם, רעידות אדמה פה, רעידות אדמה באילת, סדום, ירושלים. אתם יכולים לספור לוד, רמלה, אשדוד, תל אביב, עזה, סיני, מדבר סיני, כדי לעורר את עם ישראל, כדי שיתעוררו שיש מישהו מנהיג את העולם, גם שולט על כדור הארץ, ובאלפית שנייה יכול להפוך את כדור הארץ לכוכב הכי יפה, וחס ושלום משהו אחר. יש בורא עולם, לנו יש שכל של ציפור חכם יותר מאיתנו, כי אנחנו לא מסוגלים להבין מי זה בורא עולם. לאכול לישון, זה יודעים, זה גם בהמה יודעת. אבל לדעת דברים מעל הטבע, שהוא קיים ונמצא בורא עולם, קשה, כי לא רואים אותו ולא שומעים אותו. אז הוא בא אלינו עכשיו בנגיעות בכדור הארץ, בארץ ישראל הקדושה. יהיה שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה לוי לשם. וברך משמור ונצור ועזוב ורומם ויגדל ויצליח נשמה על הכבוד כל עם ישראל, שוב אחדות, אבל ביניהם שלום ביניהם. וכל עם ישראל, היהודים שבעם ישראל, שהם יהודים שאהבה ביניהם, שלום ביניהם, יחזו כולם בתשובה שלמה, ויאהבו זה את זה ורחמו זה על זה, וכל היהודים שנמצאים בחוץ לארץ, שהם יהודים אמיתיים, שעלו לישראל, ויפסיקו את ההתבוללות בעם ישראל ובעולם כולו, שיפסיקו עם ההתבוללות הזאת, שיבואו לישראל כולם, יהודים שלמים. וכל חיילי צה"ל שלהם הגנה ושמירה, יסעו לשלום, יסעו לשלום. וכל מה שעשו יצליחו. וכל הקהל הקדוש הזה, וכל שרואים את השידור חי עכשיו, ויראו אותו אחר כך, שיתמלאו כל בקשותיכם לטובה לברכה. חיים טובים מאושרים, פרנסה טובה, רפואה שלמה, בריאות טובה, שלום בית, נחת מהילדים, התעסקות ביד שמיים, וריבונו של עולם, להכניס בהם במוחם אור שיבינו שהגיע הזמן שהם צריכים לדבק אליך, אז מהגיע הזמן של המלאכת מלך המשיח. אמן.